האם היית פעם עסוק מדי בנהיגה מכדי לעצור ולתדלק? ואת עצמך? היית ממלא דלק באוקטן לא מתאים באוטו שלך? למה לא? מה יקרה? הוא יגמגם, יצלצל, לא יסחוב בעלייה. נכון, אם נעשה את זה לאורך זמן גם יארס המנוע. ומה קורה אצלנו? ומה קורה איתך? איזה דלק אתה מכניס לחיים שלך, לזוגיות שלך, לבריאות שלך, לעסק, למערכות היחסים? מתי השקעת בנכסים החשובים הללו לאחרונה? אולי הגיע הזמן להשקיע בעצמך?